Ja, no, ale tak. Trochę z tego zrobił. No, pasy tak, ale dobrze chcę go. אבל בכל מקרה, ואז דיברנו את הסל ACP וכאלה, לא יצא, אז אנחנו פיתחנו בעצם דוב קליפן, שיודע להתפקד רק בפעילות של הסטי ו-ACP ולא נשים ל-CPU במה שנקרא נורמל או כמי שימות. בקומפוזיישן של ה... זה לא פחות, אבל אתה נשים כבר אנחנו נשים את זה. אנחנו, לא פעם, אין לנו כרגע, זה המצב הראשון שנכנס לתחום הזה, אין לנו לקוח שאומר, תעשה לי ככה. ואז אפשר לדבר איתו אולי. אנחנו, מה שנקרא, אתה נשים כבר סם שלא מיל. כלומר, אנחנו מניחים עליה, נכון? כן, נתחיל את זה. תשמירו את
זה רגע לדומיין אחר. אם נגיד מפתחי תוכנה בחדר, הם לחשוב מה דרוש כדי שהתוכנה שמפתחת בחברה שלהם תהיה מקצוענית. אתה צריך לוודא שכל המפתחים שלך יהיו מקצוענים ויכתבו תוכנה ברמה גבוהה. אתה צריך להביא את האנשים הנכונים, להכשיר אותם, ללמד אותם ולתת להם תוכניות עבודה. ואז יש שיגידו, אבל אתה עשית חצי פרוק. אני חושב לך, אכפת את הפרוק, כי אתה לא תעשות אנדו, דמיד ומגלבד. או אנשי חומרה, אותו דבר בנושא החומרה. אתה רוצה אנשים ברמה גבוהה שיצאו בצורה טובה, אתה צריך לעבוד. ובצורה דומה בקוולטי, בוודאי שבסייפטי. יש את המאמץ, יש מישהו לרכז את המאמץ, יש את החברה החיצונית שרוצה את התשלום עבור העבודה שלה. ומעבר לזה, אתה צריך להטמיע שכל מהנדס בחברה חושב סייפטי, מוודא סייפטי, מוסיף מנגנונים לוודא סייפטי. זה בוודאי מוסיף לך עבודה בשלב הדיזיין, שעולה לך עוד כסף, מצמצם את מספר ההרוגים. וגם אפשר למכור בסוף, אם עשית את כל העבודה הזאת ולא עבדת את המפתחים, אז לא תמכור את המוצר שם. לא, אני חושב שאתם זה תמיד לגזור את הרייטו, בסוף. אני יודע, אני יכול לגזור את זה כמו לעמוד את החברה ולהגיד את המוצרים האלה הזאתים, ונתחיל טוב, ועדיין לשמור על זה. אז זה מהווה מעבר לבחינה, זה בסוף קשרים ולפחות לחזק אותם, לדעת לשלוף את האינפורמציה הרלוונטית לגבי האפליקציה שהם צריכים אותך בהמשך. לא רק זה. להפריד את כל התעבורה, את כל הפרוטוקולים שעושים, ונתן לך אפליקציות, באמת, כדי להתאים.
מאפשר חיבוריות, תשתית כאלה וגם כגדולה, זה הרעיון המרכזי. אנחנו חברה שנעשית הפאבלסים. התחלנו בתחום ה-OLED, עוד היה כל החדרי הילדים החכמים וכאלה, ב-2006, התקופת האורגנית, חמש שנים. הרבה הזאת קטנה, הייתה עם שישה אנשים עכשיו זה בכל מחדשים. ומה שבמקום עשו, אז הביאו את הדימה היהודי, כל הזה ביחד, על אופטבל, על באמת דעת פסיק, זאת ה-2000. עכשיו הטכנולוגיה העיקרית, אני עושה את זה בעולם הרבה, כמו שראיתם באפליקציה, שפה, אני לא יודע, הרבות לטכנולוגיות אחרות, התקינה אחרת שצריך לעמוד בה, וגם המחקנים כבר, אם אנחנו יכולים לתמוך על 15 מטר, זה מספק את האפליקציה של רגע. זה מה שאנחנו עושים, ודרך אגב, ממליץ לכם לקנות את המרצדס S, טייפ, נכון? שנה הבאה שאני משלם לפנים, אז תדעו לעשות לנו. יש לנו הנחה לסוטריה מהמחקר, כמובן. היה לך מה לך? ודאי, אני מקבל חינם, כי הוא מתרס. אני גם מצטער. אתה לא ידבר לך, אני מתאר לך, שיעשו לנו. טוב, אז מה שנקרא עושים במרצדס, זה דרך אגב, נעשה כדי באנגלית, ויהיה קצת שיברי שם, אני מקווה שתסתברו את זה. אז מה שעושים, יש מלא פרוטוקולים שרצים, ובמקום מכניסים את ה-point to point. אבל ככה עושים בעצם, ככה, אופה, אבל ביחד, ה-GPU, הרשת מטר, ה-NTP זה התשתית הקיצורית הגדולה ברכב, ה-GPU פיסט יותר מה שנקרא, ומה הוא באינטרנט, לא משנה, ככה הוא פרוטוקול יותר מומנט. אז למה הייתה חשובה אחרי שמעתם מה שבאלץ עושה וכל הנפלאות שלנו, למה צריכים לדבר עליהם? אז אחד, בעולם הכנסת הרכב, אדם מפגיע משתמשי קצה, מגיע בשלום נקודה על יבד, ולא נמוד בדרך, כי העלות של התקלה היא לא נגועה, ויש פה איזשהו פאזבור כזה, איזה עוד איפה נקטור, שזה הרעיון, עושים? שמור עליהם. דוגמה, בעולם הרכב, נעניין את זה, לאחורה ראיתי סדרה מאוד ממליץ, על פורמולה 1, ראיתי שזה קטע, אף כזה מרתי יש בזה. Oh, that's a big crash as well, and that's the salvo of Marcus Ericsson. Red flag for the session. Session suspended. There was absolutely nothing he could do. The car just went under braking, just stepped out from underneath it. When you have spectacular moves like that, the energy dissipated over a long distance with all the bits and pieces flying off as well. It's not the sudden stop, and they're the ones that really hurt. So whilst it looks spectacular, as long as it comes into the cockpit to get you. The mechanics are looking at the DRS on Leclerc's car. We could be looking at the DRS failure. The rear wing flap has not reattached, has not gone down as it should do as soon as Ericsson touched the brake. You okay? No idea what's happening. Okay, are you okay? להסביר מה זה הספר, וזה כל התקינה.
יש שלוש, כמו שאמרתי, זה רישום התופעות, זה יותר
לנס, וזה נכון לכל תקן בעצם, או בעצם, לא סיפרתי על עצמי קצת, אבל יאללה, תתן לכם את ההזדמנות לשמוע. אז אני בעצם, כן. אני מנהל פרויקט בתעשיית הסיליקון מעל הסופר, ובשנה האחרונה אני עושה כבר מזה. אז כל היסודות של פרויקטים, בעצם השתמשתי בהם, אני מתעסק עכשיו במתודולוגיה בלנס ולהטמיע את התקן הזה, ובסוף התרגום. אז מה עושים? אז קודם כל, באמת, החברה איזושהי מפת דרכים של בטיחות. איך נעשים כל התקנים הנדרשים, לכן גם עשיתי של 9001, הייתה של 949, וככה וככה, הלאה. בחרתי את הספקים בהתאם, כלומר, אם אנחנו עובדים עם DCC כיפה ו-STK, טסט האוס וסמבלי האוס וכאלה, אז הספקים הם שם, בתעשייה הזאת, כשבא יותר אחלה מגלוב אחד, יש לך סיפור שאתה עובד, אתה עובד של DCC. נוסף על זה יש לנו בעצם בארץ, אנחנו עובדים, לא בארץ, יש כל מיני יועצים קיצוניים, נגיד את GSU, ויש לו כל כמה, לא הרבה, בתחום הסמיקונדקטורס, אנחנו בחרנו, ויש שם אנשים בודדים שאתה נעשה איתם, יש לו כאן מייסים לדוגמה, גם כן. אז היועצים בתחום, וכל דוגמה זה תחום התוכנה, S5 כאלה, אז זה בעצם מקרובות המודדות. נוסף לזה אנחנו יודעים שאנחנו נראה איזשהו... עוד מאוד עוזר לנו מלאכת את עצמנו, וזה בחור קרומי, שהוא יהיה בתחום של הייטק, מה שיש על 9, יש על 3, אחרי נשכת על 1 בצפון. מאוד עוזר לנו להתמודד עם זה, כל ה... בשביל בעצם להבין מה אנחנו רוצים ולגזור את הצרכים הרלוונטיים לבלנס, אז... אז ככה, יש לנו, בשביל ההייטק, אותה של 9-9, יש לנו את השאר הפרמר של הקימות הזה, אז כל התחלנו, ושאר מתעסקים ב-9-3, בשביל איזו 2-6-2-2, אנחנו נותנים עם ה-NGS-2, בשביל S-Pice, אנחנו נותנים עם בסדר, קודם כל עם התשתיות, עם ה-Quality Management System, ואז נגמר את זה. אז עשינו Deep Analysis לכל אחד כזה, קיבלנו מעברים, אבל אני חושב שזה בגלל מפתח לנו, בגלל תאילו, אנחנו, כמו שאמרנו, כבר עשינו את הדרך הספאפ לס, אז דרך לסת כבר נגמר רלוונטי אלינו. זה לא טריוויאלי, כי כל דבר כזה יכול להיגמר בכלים נוספים, אנשים נוספים, ובאמת עושה, ואני חושב שזה נגמר בלתי לך, יש אנשים שמתעסקים בזה, וכמובן לומדים גם משקים לשפר. איזה גילים השתמשנו ב-XR? וגם אחד מהעניינים שתכף תראו זה בתעשיית הפסיק הקונטקטור זה משהו שהוא בילדין, נגיד ניהול סיכונים או ניהול סטטיסטיים, זה משהו שאתה לא מבלי. גם עלות של כל עלייה לייצור בסיליקון זה מיליוני דולרים, אז משהו שמודד את זה יפה. אז יש פה כל מיני מושגי יסוד שתכירו, מכירים עד עכשיו, אז כמו ה-NPPP, שזה תחת איזה ניהול תהליך התפורות ורכש וייצור וכל מיני השלכות של זה, אז כמו הייתי מוכר את הדוגמאות, יש פה מה שנקרא ב-NPPC שזה Product Life Cycle, אז יש פה סייפלן שאנחנו נכנס לפרטיגיה סיפלן, וכאלה כמו הרכת להתמודד במגיע של תקלה, לדבר את התלות של הכוח, איך לייצב את התהליכים ברמת הייצור, אז יש לזה סייפלן, זאת אומרת שאלה בסטנדר של ה-NPPP. מאלף הדברים הראשונים, אז יש יותר אנשים סכומים לייצור הזה, ולכת זה, טוב מה שכה. יש לי מערכות שהכנסת פנימה כמו SharePoint, שזה היה לפני זה, אבל שדרגנו את זה לכל התשתיות, ומה שאתה העלה, שזה הפגש של ה-Life Management System, באופן הסביבה המקומית, שאנחנו סוג של אל תקופת את זה, גם גם הכנסת פנימה שלהם, אבל זה כמו שלהם של דבר החצנית, אז אתה נגיזה. בגדול מה שהם נותנים לנו זה מעקב מפגישה של מפגישים הייתי עד לסטייפ יותר מפורט, עד לבדיקות, עד לבדיקים בדיקות בכלל. כל זה מעט אחד, אנחנו כל הזמן משתפרים, כל הזמן עובדים, זה יתרון גדול. אמרנו את הספקים כמו שדיברתי. עד אני מוריד סיכונים כמיהי, ואתה חושב שאני לא מכיר את הספקים. אז גם זה משהו שהיה, פשוט הבעיה בדיוק סיכונים והפקת הקטעים שזה הרבה פעמים אתה עושה את התגלת הפרויקט ובסוף אתה בעצם כזה לא בדיוק. אז פה אנחנו עושים איזה פעם חודש במוגש, עושים על הסיכונים, לראות מה המצב, נכפים, נכלו, מה למדנו, מה הפקנו, מה הלאה. יש סטטיסטים, פיתוח ליצורים, סיכונים,
כל מוצר אפקטי מוצר, המוצר הוא לקוח, הוא גם טוב ולא טוב לזה. אבל פה צריך גם לעבור את המידה של 1, 6, 6. קוראים לו תוכנה? כן. אנחנו לא קוראים תוכנה לגבל, אנחנו תוכנה כחלק ממוצר. זה אספייס? כן. גם לדבר על זה, אספייס זה... ברוטב של הקוליטי זה הדבר הבא שלנו. לא גנריות ולבדוק את השיקים שלהם בצורה מנהלת האנגלית שלהם.
מהסבירות לתקלה, אבל תוצאה שני איך אתה מגיע מהתקלות, וזה ניתוח כמותי שכנגיד נאפשר לך להגיע לתוצאות, ועם הסטים הקדם שאתה מוסיף, אתה יכול להוריד את הסבירות לתקלה, להחזיר כמו שתקורות שם, או להחליט שאתה רוצה לעמוד ב-ACT, אז זה סיפוקים כלים שבודקים בצורה יותר מעמיקה את הדברים. מה לכל מיני סיבים, כל מיני מהמחות, זה ברמת הרכב עוד פעם, ברמת הקופסה או הראשית, יש על מה לדבר, זה שיש לנו דברים מבינים כאלה. דבר נוסף, רציתי לתת לכם עוד איזה דוגמית כזאת, טעימה, לכל הטוב הזה, אישור של הכלים, חלק מה... זה לא רק דיזיין של התפוצה שלכם, זה גם איזה כלים אתה מקבל בתהליך. הסוף פרקוזי הוא לא יש משהו, כבר יש כל ה-PCN הזה, אם במקרה נפלת באמולציה פה, וזה יקבור את הסייפרים, לא פשוט, צריך להוכיח למה כי שלך הוא לא מוכניס תקלות, או להוסיף עוד שלב בפיתוח, או כל מיני כאלה. אז לא רוצה לתת המלצות, אבל תעשי למה זה. איזה מסתכל בסופו של דבר, זה שהוא תהליך שלא רוצה לתתכם את ה-PCI הנקומה של בלנס, דוגמה שמצאתי באינטרנט שתכירו, אז בגדול, בכניסה לפרויקט, אז יש דברים שמתעסקים, כמו להגיד סטיק או סכולה בטח, על מה אתה מגן בקבוצה שלך, לעשות ביטוח סיכונים, איך אני גאה, לבנות סטיק בן שאתה מספיק את עבודה של איך אתה מנהל את ה... בשביל להגיע לתחילת הפרויקט, ואחרי זה לנתן את התוצאות הפרויקטים. לסגור את ה-AI שזה חוזים מול כמו שאתה רואה איתם, שותפים את היחד איתם וכאלה, שהם גם עבודים אותם, אותם. ובסופו של דבר בריסט פעולה שמה שנקרא אז יש סטי קייס וסטי קייס פתח לזה איזשהו פולדר שכל המסמכולוגיה, המוצרים האלה קודם כל זמן פיתוח שלהם ארוך, אחרי זה זמן החיים שלהם ארוך, אחרי זה אתה צריך לשמור את המסמכולוגיה ל-10-15 שנה אחרי שהמוצר, הייצור שלו נגמר, צריך לדעת טוב טוב איך אתה שומר את זה, איך אתה שומר את זה, עוד פעם, וסטי קייס וסטי מנר שזה דבר מאוד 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 חשוב. והסייטי מנר, מה שהוא מדבר זה בעצם את האפליקיישנו, איך אתה עושה אינטגרציה של הצ'יפ שלך, בתוך האפליקציה מעליך, מה הסייטי מקדים שפעם מנר צריך להכיר, איך להכיל אותם, איך לעשות אינטגרציה פתולה, אולי איזה API, אולי איזה IOS שאתה מקבל ככה אחרת, איך להגיב לכל מיני תרחישים. אז זה משמח שזה נראה את הצ'יפ הזה. S-Pice. על S-Pice יש לי קצת, אותו בימודל מפורסם, נדבר רק על הסיסטם ועל סופטור, זה גם נותן של שפה משותפת לשיחה בין חברות לפיתוח וחברות שאתה מוכר ללחוץ לך הלאה, וגם מכניס כל מיני שיטות עבודה, כמו לדוגמה מיסר קונפליינס, כלומר הגבלה של קוד הפיתוח שלך לכך שהכמות הבאגים תהיה יותר קטנה קודים סטארטים, אוקיי? זאת אומרת, איך אתה מפתח בשביל למזל את הכמות התקלות מראש. ויש כלים כמובן, כמו את הנציגה פה, כבר כלים כמובן כאלה, ויכול נשמע. אבל אנחנו נקרא של דרופול, שבעצם בודק אותך, אוטומטית על הקוד רצה, בודק שהקוד נמצא לך מתאים, ואתה יודע בסוף קבל, קיבלת עוד את זה, נשמע את הגורמינים בהתחלה. ויש יועצים שזה התפקיד שלהם, לבדוק אותך, לעזור לך, לקרוא גורמינים, ולהגיע לדוק כנס. חלק מהמחוזים הם חלק מהמחוזים הם מול הלקוחות
שתיים דיון באספייס, לבל שלוש דוגמה. אז עשינו מסע מתן, זה יתו לבל שתיים. אבל כל פעם צריך להשתפר, אתה רוצה להם שאלה שלוש, זה אומר שברמת החברה של התשתיות, אתה פותח כל חדש, אז הכל ברור כדי נראה לי אספייס, ואתה שאלה, זה אומר ממש ברור כמו עושה את זה. אז אחד, שיפור פעם. איזשהו שקל של סיכום שמדבר על הכל, על הכל שמתמסד בעצם צ'אטוס עם אחד, שזה הפגישות הבסיסיות, אחרי זה יש את ה-ITF, ומעט זה שני דברים רלוונטיים גם לרמת כבר גם ברמת המוסר, שזה ה-S-Price וה-Cusa, שזה 2-6-2-6-2, זה דברים מסתיים, אתה תיישם מה הדרישות של הלקוחות, שזה חלק יכול להיות דרישות בסיסיות בכלל, ואתה תיישם את זה בתוך החברה, זה לא דבר טריוויאלי, ובונים את זה, זה מהנסה את המשכבות, כל זה כמובן לא בא בחינם. אחד, דוגמה מפיזור 2-2-2, אם אתה רוצה מאוד נרבה לעשות ACD או ACD, כאן מהדברים הוא כבר ACD, אם לא עושה נייר, זה היה נביאו, אז אתה חייב שיהיה לך צוות, כמעט אותך שלא. אבל אין סביבה מאוד גדולה שלו, כשמי שם, אני אין לנו שני צוותים שונים שמחתים בחלק הנדולי, ובגלל, או יותר, או כמעט. קצת מסובב. אז זה חלק הנדולי. בבקשה, אדוני, מה שלך? S-Price 2020, כמו שהתחלנו.
הנשיא המפורסם לי מודל, לא משהו מהפכני, אבל סגרנו את תורת הפיתוח של הנושאים מהמודל הזה, והחלק שלי הוא פה, בתחבור בעצם כל האזור סיכונים, הפיתור לתחום הסייפים, אחרי זה משתמש את המטרה של העסק הזה, ובאמת שזה המשפחה מוצר ראשון, יש לו מוצר ראשון בעצם שעכשיו הוא שניים של ראש הראש, שזה הפיתור הראשוני, נכנסים לתחום על כל הפיתור הזה. מערכות, כמו שדיברתי עליהן, יש לנו שרפוינט ואוקנוס, עוזר לנו מאוד, לשמור קצת על שני דאטאבייסים, גם כן, אגב, כמה סוכנים, פיזית על השם, לשמור על העסק, וגם תן לי את הפנים של מחלקת העסק, ואני שאני מוזר בין להתקן את המערכות, בסוף להציג את זה ללקוחות, ולעבור את כל המחלקים, גם חוץ וגם פנים. יש תקול, יש לנו גם סלספורס לחיבור מתקלות ונפחות הכאלה, אבל בסופו של דבר אני מתנקד בשניים האלה, זה רוב הדבר האלה. דניאל, מנהל המוצר הוא משתמש בכלי הזה בשביל להכניס את הפרישות, ואז יש QA, גם פה, גם זה, גם זה רק מגדילה על ה... פה באוטונוס, זה מגדיל עם MRD, את כל הפרישות של MRD, להכניס MRD הזה כותבים סיסטם ספק, ספק של התמונה, ספק של התמונה, ובסוף חלק גם מריצים פה את הבדיקות וחלק מסיום בלינקים ולוגים נגיד לבריפיקציה, לא מריצים מיורקלוס, חלק שלהם מינג'נג'ר במשלם, ואז גם מריצים פה לינק אליו, לדעת בסיום, אז כי אפשר למצוא את כל ה... וזה מערכת היחידה, זה לא איזה שדו למערכת אחרת, שהארגון עובד איתה, עובד איתה לפני... פה יש כל המידע שעושים פה לא במידע כזה. אין לנו קבלנים כרגע. STL נשאר לפה, אנחנו בעצם מתנהלים עם העולם במצמחים. יש פה את השאר פוינט של נגיד התנהלות כמו ראש פירט. נגיד דוחות גרול וצבר, אז זה נשמע פה שאר פוינט. הוא לא יחס לפה, אבל אם על הפרישה המשנה. כן, אבל הכל מתועד, דרך אגב, בשאר פוינט, מתנהלים כל אין שנה, אתם מסכול לסיכולים לשאול, כלומר, מי שיודע איך לא למצוא, אז הוא נמצא את המידע. תרבות ארגונית זה מובן, המושג מאוד חשוב בכל ההתנהלות פה. כי בתכלס אתה רוצה שהאנשים יעבדו תחת כל יום ולא פעם באירופית, ירצו מאמץ ויחידו עצמם. זה לא דבר טריוויאלי, אבל אנחנו כמובן עושים גם תוך סוכנים, גם במערכת הקטנים, הבסיס קבוע. יש לו את ה... חלק פה ארגון איכות מוזר בכל המחלקות. דאטאבייס ברדיוס בכלל זה תבניות וכאלה. דבר מאוד חשוב, כי אם נפתח איזשהו חוק שקעת לא מס, אתה רוצה לעשות לו ריוס, וכמה שאתה פרויקט את זה, אני נותן מענה מהיר לדבר את הראשים, סגינות את האלה, ורוצה לשמור את זה. אתה דבר פה כאלה, אז זה גם מה שאתה עושה לנו את זה. ודבר הזה נוצר שאנחנו עושים, אני חושב מאוד עושה, זה יותר מה תקודת ספציפי כמו את הסמבר שאלה אתה לא עושים, אבל את עוד עם פרמת המחת הרלית הכל, אלא כל תקודת ספציפי, אני שם את כאלה, זה גם שופר בפרויקט, גם שופר Yeah.
אז כאן, סיכות מאוד חשובה בתחום הסיגנטר ובמיוחד ההתאמר, זה לא נהיה פשוט, ודאו כמובן זה שרוצים מוצרים שרוצים יותר מהר, לא תמיד מבינים מה השוק ואיך מבינים אותו.